למה מסתכל? לא, כאחד בפנים? כן. אני צריך לשטח אותה. הנה, הנה. טוב. שלו אחי, יותר מדי חשופות.
טוב, אריאל, טוב! טוב! טוב, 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 טוב! הוא אמר! הוא אמר! לא, לא, יהיה לו גם, יהיה לו גם, יהיה לו גם. שתי דקות, אחי. שתי דקות. מה שאתה דבר? נגמר קר. איך זה יכול להיות שלא הכינו אותו עדיין? זה היה על הרגליים. נעשה, הוא ילך על צויב. הוא ינסה לקחת צויב. צריך להכניס סוקים, אחי. טוב, אריאל! טוב מאוד! אריאל! צקו לה טוב ילד, טוב. בגלל שאנחנו ממשיכים לקרב הבא, אנחנו מתכוונים להזמין לזירה מישהו שנמצא איתנו מתחילת הדרך, מהעבודה הראשון, מהתחרות הראשונה. כל הכבוד, אריאל.